שלום חברים, היום אנחנו 19 לינואר 24, הגענו למחברת, עכשיו אמצע החורף, פה זה חממה, פה יש לנו, היו בתחילת החורף 3 נחילים קטנים, אחד מת כבר לא שרד לפני חודש ימים, השני עכשיו פתחתי אותו כבר, נראה לכם הוא גם לא שרד, בעיקרון שתי סיבות יכולות להיות. אני מניח שטעות שלי שלא האכלתי אותה מספיק. אתם רואים את השקית, אכלו את הכל והדבורות לא שחורות ככה ודי לא קפוא יחסית פה בכוורת, אז הם מתו כנראה לא מזמן, המשפחה לא שרדה. זה טעות שלי שלא שמתי להם מספיק אוכל, לא הגעתי בזמן, 3 שבועות לא הייתי כאן, עכשיו קשה להוציא את המסגרות עם יד אחד, אז בקיצור הם לא שרדו. הייתה משפחה קטנה יחסית. טוב, בואו נראה את הכוורת השנייה. נפתח אותה. גם משפחה נחיל קטן, לא יודע, אני מניח שגם לא שרד, אבל נראה, זה עוד לא פתחתי. נסגר אותו עם ברגים. גם אלו גם לא שרדו. זה גם כנראה בגלל האוכל, למרות שיש פה, שמתי להם אוכל אבל הם אפילו לא הספיקו לאכול אותו. למה? זה גם כנראה לא הגעתי בזמן. אתם רואים, זה פתח הכניסה והדבורות נמצאות כבר עכשיו אמצע חורף בסוף הכוורת. כשהדבורות בדרך כלל מתחילות את החורף ליד הפתח, ולאט לאט כשנגמר להם האוכל הן הולכות לקראת החלק האחורי. ופה כמו שאתם רואים את האוכל שמתי, כנראה לא הקדשתי הרבה תשומת לב, הייתי צריך לשים להם אוכל פה איפה שהם היו ולא בהתחלה, וככה שהם גם כנראה, אני מניח, מתו, לא שרדו בגלל שלא היה להם מספיק מזון. עכשיו אני אנסה להוציא את המסגרת ובאמת נראה אם היה להם אוכל, אם אני צודק או שאני טועה. קודם כל זה משפחה ממש, כמו שאתם רואים, ממש קטנה, למרות שיש להם פה קצת אוכל, אבל זה גם משפחה מאוד, כמעט אין פה דבורות. זה היה נחיל שלא היה לי כל כך מה לעשות איתו, הייתי יכול לאחד אותו עם משפחה גדולה, אבל לא רציתי לראות אם הם ישרדו. כמו שחשבתי הם לא שרדו. טוב, את האוכל הזה ניקח למשפחה, נשים מישהו אחר. אז עכשיו אני אנסה לצאת מהחממה הזאת. אתם רואים, תראו כמה שלג, זה יותר ממטר, כמעט 1.5 מטר שלג. קשה להיכנס לפה אפילו, אבל איכשהו נצליח. כל שאר המשפחות הם כן, שהן משפחות נורמליות, אז הם עדיין בחיים ובמצב יחסית טוב, למרות שהחורף הוא חורף לא רגיל פה. הנה, אני אפילו לא יכול לצאת מפה, אבל
נראה, הם לאט לאט יוצאים. פה אנחנו נמצאים, זה בערך 100 קילומטר ממוסקבה, הכל פתוח, פה יש איזשהו כפר נידח כזה, רק בקיץ באים אנשים. שם יש איזה נהר קטן, עכשיו לא רואים אותו איפה מקום טוב לדבורים. בקיץ זה גן עדן פה, ילדים גם שם. תראו, גובה, שלג. ובתנאים כאלו אנחנו צריכים לעבוד. עכשיו נפתח משפחה אחת, נראה לכם. פה גם ניקינו קצת שלג שבאנו, פה איזה 70 סנטים. זה דוגמה משפחה אחת, משפחה די חזקה. היום מזג האוויר, יש קצת שמש ומינוס 5 מעלות. אז הדבורות הרבה, אם אתם רואים פה, חושבות שהגיע האביב וחלק מהן יוצאות, אבל מי שיוצא הוא לא שורד. פשוט דבורה שנוחתת על השלג היא קופאת והיא כבר לא תחזור, אבל כשהיא נוחתת על השלג היא לא מתה, היא פשוט נכנסת לתרדמת, ואחרי כמה דקות להחזיר אותה. הנה דבורה אחת יצאה, אתם רואים, זהו, היא כבר, הסיכוי שהיא תחזור שואף לאפס. עכשיו יש כאלו שסוגרים את הפתחים, אני לא סוגר את הפתחים, אי אפשר לדעת מה עם מזג האוויר. הנה עוד אחד יצא. עכשיו בואו נפתח. זאת כוורת דו-משפחתית. כרגע יש פה משפחה אחת. באביב, כשהמשפחה תתפתח ותגיע ל-20 מסגרות, אנחנו נפצל אותה לשתיים, נשים עוד מלכה, יש פה מחיצה שם. זהו, כל משפחה יש 10 מסגרות של 300. פה הדופן נפתחת לצורך הנוחות, ופה אחר כך אני אראה לכם, פה שמים את הקומות דבש. קצת נפתח. הדבורות גם קצת עצבניות גם, יכולות להיות שתי סיבות, או שהוורוע מציק להם ואז הן לא רגועות, או שמזג האוויר הוא חמים אז הן כבר חושבות שהגיע האביב, ויכול להיות שתי סיבות ביחד, זה מה שגורם להיות להם קצת עצבניות. נפתח קצת. יש להם מספיק אוכל, שמתי לפני 3 שבועות, הם לא נגעו, אז כנראה שהם אוכל עדיין לא נגמר, אז הם לא נוגעות בקנדים. משפחה מאוד חזקה, וככה נראות בעצם רוב המשפחות אצלנו. סיכום, עכשיו לקראת סוף ינואר אפשר לעשות סיכום. משפחות שהיו בתחילת החורף חזקות, אז הם לא קרה להם, הם מרגישות טוב. משפחות שמראש היו חלשות, נחילים, ישבו על 3-4 מסגרות, אז חלק מהן, כמו שהראיתי לכם, לא שרדו. ועכשיו מנסים לצאת מכאן. ונפתח עוד משפחה. אם אתם שומעים, אפשר אפילו בלי לפתוח לראות שהכל בסדר פה. אתם שומעים? עכשיו אנחנו מכסים אותה עם ניילונים, עם טיטולים, עם מה שיש, זה לא משנה. אוקיי, אבל חשוב לעשות, לא לאטום אותם לגמרי,
שיהיה יציאה של האוויר החם. הנה אתם רואים אותם? לא רוצה לפתוח יותר מדי כי הם יעופו ימותו. הנה עוד דבורה עפה, אז לא נטריד אותם. אתם רואים? זאת כבר יצא, והוא נסגור שיש, ואז תישאר בתוך הקופסה, ואז ככה יש לה סיכוי לחזור למשפחה. אם היא תצא החוצה, אז סיכויים שואפים לאפס שהיא תשרוד. הנה, זה הילדים באו איתנו, משחקים קצת בשלג. שלום, דבורים החברים שלנו. הנה, הילדים נהנים. אני אראה לכם את החדר אחסון, מחסן. זה בעצם יש פה 3 קרוונים כאלו, 2 אנחנו לא משתמשים, במצב די ריקבון כזה. יש לנו בית מלאכה, מקום אחסון אחר, ראיתי לכם. אבל פה זה חדר קטן, פה אנחנו באים, שותים תה, יושבים, גם פה קריר, אבל אפשר להסתתר מהשלג. זה קופסאות ביצים שאיתם אנחנו, את המעשנת, זה חומר טוב למעשנת, וגם מוסיפים את זה של החתולים מעץ, קוראים לזה, לא יודע, זה גם חומר טוב למעשנת. זהו, בואו ניכנס למחסן. פה אנחנו מאחסנים את חלק מהמסגרות והקומות. הנה זה קומות הדבש, מסגרות אנימן. זה מסגרת, לא יודע אם ראיתם, זה מסגרת רגילה שבתוכה יש מסגרות קטנות, ובקיץ נראה לכם איך אנחנו מפיקים איזה חלות, מיני חלות קטנות כאלו. אני גם בודק שהכל בסדר, נראה הכל בסדר. באביב, כשיגיע האביב, נצטרך לעשות פה שוב פעם סדר, להביא מהבית, מהמחסן האחר דברים. בקיצור, יש לנו הרבה עבודה פה. זהו, שוב נראה לכם את הטבע, תראו את השלג, כמו בחרמון כמעט, נכון? אבל שלג ממש, השנה יש יותר מדי שלג, אבל לא נורא, עוד מעט זה נגמר ונחזור לפעילות. יאללה, תודה לכם, ביי.